אשתו איתה מחוץ לחדר עם הילדים. זו הייתה הסיבה היחידה שהוא לא אנס אותי. היה לי חשוב לשקף את המצב האמיתי. אנשים שחיים בעזה, מי הם, באמת, ועל מה שעברתי שם. סגורה, בחדר, חשוך, אסור לדבר, אסור שיראו אותך, שישמעו אותך, מחביאים אותך. יש מחבל שמסתכל עליך 24/7, מסתכל, אונס אותך עם העיניים. שמה, חשבת שהוא יכול לעשות לך משהו? בטח, יש פחד להאניס. יש פחד למות. יש פחד שכאילו מפוחדת. אני הייתי בבית שלו, של המשפחה שלו. אשתו הייתה מחוץ לחדר עם הילדים. זו הייתה הסיבה היחידה שהוא לא אנס אותי. סביר להניח שאם היינו לבד, הוא שנא את העובדה שאני והוא באותו חדר. היא שנא את זה. אז היא הייתה משחקת איתי. פעם, כאילו, תודה, היא הייתה מביאה לנו ארוחות. הייתה מביאה לו, ולי לא הייתה מביאה. יום, יומיים, שלושה ימים, לא הייתי אוכלת. הייתה משחקת איתי. הייתה מדברת עליי. איתו, תודה, כל מיני אמירות כאלה של... השיער שלה לא אמיתי, אז יש לה, תודה, בערבית. והבנת את זה? כן. שומעת רק ערבית. כל היום. התחלתי להבין קצת את השפה, להבין את הסיטואציה. את מצליחה לישון? לא. לא ישנתי כל ה-54 ימים לאישה. באמת? בלילה. איך אפשר לישון שמסתכל עליך מחבל? בוחן אותך?